הפועל באר שבע פותחת את הפלייאוף התחתון במומנטום שלילי עם 4 הפסדים ברציפות ורק 5 נקודות מהקו האדום. אלישע לוי שוב משנה את ההרכב, והפעם סוארס חוזר מפציעה למרכז ההגנה, גביש ובאבא על הספסל. בסכנין כרגיל בלגן, מרקו בלבול המאמן הישן חדש, מופעת בכורה על הקווים בליגה. וכשהיא רק נקודה מהקו האדום, סכנין רוצים ניצחון ראשון אחרי 5 משחקים. כדור העומק לבלו, אין כאן נבדל, קליבת איתו, בלו לקליבת, והנה 1-0 של סכנין, 5 דקות מהפתיחה, בני סכנין מצליחה להפתיע את ההגנה של הפועל באר שבע, יציאה גרועה לנבדל של הגנת הפועל באר שבע, כדור העומק הזה מגיע לירו בלו, בלו נכנס לרחבה, מרים את הראש, מפרגן לקליבת, מ5 מטרים, ג'ידה לא יכול לעשות כלום, פתיחה ברגל ימין למרקו בלבול. קליבת עכשיו, נכנס לתוך הרחבה, מנסה להעביר את כדור הרוחב, דוד זאדה מגיע לכדור, מתקשה להרחיק אותו, עוד לא הסתמה התקפה של סכנין, הנה הביטה, אולי עכשיו, קסום! גבוה מעל השער של ג'ידה. לא היה כאן דגל לנבדל, החמצה ענקית של אחמד קסום. כדור ארוך, כדור טוב לדוד זאדה. עדיף להשאיר את הכדור לקיאט. הנה הגבעה של קיאט לצד הנגדי. הנה הנגיחה של פלצ'וק, והנה שער השוויון של הפועל באר שבע. ניקולס פלצ'וק, בדקה 38, עושה כאן 1-1 בווסרמיל. מסירה ענקית של רועי קיאט. פלצ'וק מקרוב, נוגח פנימה. 1-1, פלצ'וק עם שערו השני העונה. באר שבע ממהרת עם כדור הקרן, עכשיו דוד זאדה משאיר אותו לאוסיאקו, הנה הביטה והכדור בקורת השער, אולי עכשיו! איזה החמצה גדולה של פלצ'וק! פטריק אוסיאקו עם ביטה ענקית, קנדיל כבר נכנע, קורת השער עדיין לא, פלצ'וק מקרוב על הריבאונד, היה חייב לעשות כאן 2-1 לבאר שבע. הכדור הזה נשלח אל פלצ'וק, אבו סלח איתו, עדיין פלצ'וק מעביר את הכדור לקיאט, נכנס לרחבה, מוציא אותו לגזל, גזל מסדר לו מצב ביתה, אולי עכשיו סוויסה! הצלה ענקית של קנדיל! עכשיו דוד זאדה, כדור טוב לאקסברד, סבידת איתו, עדיין אקסברד, מעביר את הכדור לצד הנגדי, פלצ'וק, כדור מצוין לאוסיאקו, אולי עכשיו נסר! גבוה מעל השער של קנדיל! פלצ'וק עובר יפה פלצ'וק, נכנס לרחבה, עדיין פלצ'וק, מעביר את כדור הרוחב, נסר! החמצה ענקית נוספת של סיראז' נסר! מה הוא צריך יותר מזה נסר? דיה סבא, יש לו ביטה מסוכנת, כולם יודעים את זה בבאר שבע, הנה הביטה, והנה ה2-1 לסכנין! מי אם לא מוחמד קליבת? כנגד כל מה שקורה כאן על קר הדשא, מוחמד קליבת, אולי בהתקפה היחידה של סכנין במחצית השנייה, בדקה 86, עושה כאן 2-1 לאורחת מסכנין. אין הגנה לבאר שבע. 5 שחקנים מול 2. היתרון של סכנין בהתקפה הזו, קסום, סבידת איתו, עדיין סבידת, מעביר את כדור הרוחב, איזה פספוס ענק של ירו בלו, ממש בתוך תוספת הזמן, והנה השריקה האחרונה של אלון יפת, ניצחון בכורה למרקו בלבול, כאן בווסרמיל, הפועל באר שבע ממשיכה להתרסק, הפסד 5 ברציפות, הקבוצה של אלישע לוי בדרך למטה.